זיקוקים, השמיים של העצמאים וזיקוקים. הראש אולי מבין שזאת טעות, אבל בשביל הלב כל יום זה יום העצמאות. החגיגה באחד מהיישובים הערבים, שיירת מכונית יצאה הבוקר מאום אל-פחם, זה לא שאלה במתמטיקה, היא יצאה מאום אל-פחם לירושלים, כן. במהירות של המותרת, במחאה על האלימות בחברה הישראלית, והם, הערבים, כן, הערבים, אנשי ציבור במגזר הערבי, מוכרים על אוזלת ידה של המשטרה. לטענתם היא לא פועלת, חבר הכנסת יוסף ג'בארין מהרשימה המשותפת אפילו אמר, נראה כי לעבריינים יש יד חופשית לפעול כל עוד הקורבנות הם ערבים. איזה משטר? א', צודקים. עכשיו השאלה מי פה, מה האמת פה? אני גר ליד כפר קאסם. מה בצוות הרגולת, אתה אומר? אני גר ליד כפר קאסם, יוצא לי ממש במקרה, זה היה כל כך שגרתי שזה אפילו לא איזה אירוע שנחרט לי. להגיע לזירת רצח שם בכפר קאסם, פעמיים, אתה יודע, נוסע בלילה לזה פיצוציה או משהו, ואתה נקלע לזה. אני גם מזכיר לך שהיה גל תקשורתי גדול, היה גל רציחות בכפר קאסם, ורצו להיכנס, ואז הם באו ואמרו, לא, אי אפשר, ניידת משטרה פה של ישראלים, של יהודים להיכנס. החברה הערבית בישראל, או ההנהגה שלה צריכה להחליט, אם אתם רוצים להיות לפחות ברמת השירותים שאנחנו צריכים לספק לכם חלק מאיתנו, או לבוז לכל סמל של ריבונות, החלטה שלהם, לא אגב, והדוגמה לא הכי טובה... החלטה, לא רק החלטה שלהם, לא, אני חושבת שבצעדה הזו גם מעורבים איזה כמה חברי כנסת. בעיניי כן. זה באמת באמת מפגן של צביעות, כי לא כשקורים הדברים האלה, כשאיזה רצח לא מפוענח תבואו ותטענו, כשמשטרת ישראל, שבעיניי עוד פעם זה מחדל שהיא לא עושה את זה, זו חובתה וזו תפקידה, למשל בנושא של המאבק בכלי הנשק, לבאר אין לה מספיק נשק להיכנס למשטרת ישראל, גם עם כניסה למקומות האלה היא מלכודת מוות עבורם. זה התפקיד של המשטרה, וקולות של אנשי ציבור צריכים להישמע. הם נשמעו, שפתחו תחנה באום אל-פחם, המשותפת הפגינו נגד זה. אין הבדל, שנייה פרייר, אין הבדל בין האימפוטנציה הזו לבין מה ששמענו אתמול שלשום, שהמשטרה אומרת לחקלאים, תשלמו על דמי חסות. אין הבדל. בסוף חשיבות של חיים נקבעת על פי החשיבות שהחברה נותנת לחיים. כשאתה בא לפענח מקרה רצח במגזר הערבי, העבודה שלך תהיה פי 100 יותר קשה. למה? כי שותקים, כי נעלמים, כי לא מדברים, כי לא רוצים. כשעשו מבצע איסוף נשק, אספו רוגטקה, לדעתי מצרבים. אני מסתכל על זה הפוך. תיקח כל עיר בישראל, קיסריה, רמת השרון, פתח תקווה, חדרה, בני ברק, לא יודע מה. תוציא משם את כל כוחות המשטרה. תוציא משם כל נוכחות של סדר ושל חוק ושל זה, ותחזור אחרי 20 שנה. אתה תמצא שם פשע, ואתה תמצא שם סמים, ואתה תמצא שם... שאתה חיית לידה, קוראים לה בני ברק, הזכרת אותה, אין כמעט נוכחות משטרתית בבני ברק, ועדיין, אלא אם כן אתה יודע, אני לא זוכר חתונות של חרדים שיורים בה באוויר, וגם על סטיקים, ואני אשאל לך שאלה אחרת, שהיא השאלה, תראה. אגב, זה לא נכון, אגב, שבבני ברק זה... המון רצח יש בבני ברק, רצח פה במשפחה. שבבני ברק יש חוק וסדר, זה חלק אינרנטי למדינת ישראל. אין חוק וסדר, אבל יש שאלה אחרת, והיא לא קשורה כבר למשטרה, וזה כן קשור בניקור הכללי. אתה יודע שהיה לי ניסיון בבתי חולים בגלל אבי. ואתה יודע, בחלק גדול מהיישובים הערבים, כל הקטע הזה של בוסטר, כיסאות, הנושא של בטיחות בדרכים במובן הכי ראשוני, לא קיים. זה כבר לא משטרה, זה החיים שלהם עצמם. בן אדם שלא שם את הילד שלו בבוסטר, והוא אף לתוך השמשה, זה לא קשור אם אני המדינה היהודית. איך אתה לא קורא? זה כמו שאומרים, הערבים הם מעשנים יותר ולכן הם מתים בסרטנות. אז תעשה שם קמפיין נגד סיגריות, תשקיע שם איזה קמפיין לבוסטרים, תראה תוך שלוש שנים, אף ילד לא מת מבוסטר. מה זה לעשות שם קמפיין לבוסטר? תמיד שני שוטרים בכל פינת רחוב, בטייבה או באום אל-פחם. אבל זורקים על הרבנים! אז ביום הראשון, ותחזור עוד פעם, ותחזור עוד פעם, ותחזור עוד פעם, וככה חמש שנים, ותישאר שם, וזה מה שקרה. אני בעד, אני בעד. כמו שתולי אני עשה בניו יורק, נכון? נכון.